לביא, השף והבעלים של רוקח ים בנמל יפו, עם הצוות המדהים שעובד כאן. טאפס, ים תיכוני, אוכל ים אמיתי, אלכוהול, יין ואווירה מדהימה. המנה הראשונה הייתה מנת סגניאקי, מנה מדהימה שלקוחה מהמטבח היווני, מנה של פירות ים עם עגבניות, פטה ואוזו. והקינוח זה גלידת חלב, שזה גלידה איטלקית שנקראת פיורדלטה, עם שערות חלבה, טחינה גולמית ותאנים טריות. אנחנו צריכים לקום מוקדם כדי להעיר את הדגים, לבוא ולראות איך הם ישנו ומי בא. הכי כיף זה שאתה מגיע בבוקר, פר בראש מריץ את התפריט הספיישלים של היום, מגיע ויחד עם השפים מתחילים להריץ את היום. יש כל עבודת ההתארגנות, המיזון פלאס, ואז פותחים את המסעדה עם טעמים וניחוחות. רומנטיקה, רומנטיקה, רומנטיקה והרבה דגים. אין כמו יפו בלילות, אין כמו יפו בעולם. דינר אין דה סיטי, ארוחות שף מלאות במגוון מסעדות מובילות מ-139 שקלים עד 199 שקלים לאדם, 6 עד 17 באוקטובר. פסטיבל דינר אין דה סיטי.